אליי בעוד סרטון של Clash of Clans, אבל נעלה טיפה בגביעים. אוי אוי, בטעות נכנסתי לזה. אוי, טוב, לא נורא. יאללה, בואו נמשיך. Clash of Clans גם בצ'ימוני, זה צ'ימה הראשונים. זה הצ'יטים שאני תמיד עושה עליהם בסרטונים. עליתי מלא בגביעים, מלא 7,530, וואו. ותסתכלו, אני עכשיו מראה לכם את הצ'יטים השניים. הנה זה צ'יטים השניים שעכשיו אני מראה לכם. אולי הם יעבדו, אולי הם לא, אתם לפעמים עובדים לי, לפעמים לא. אז בואו נבדוק. אני אצא ונכנס מחדש. אז חברים, אני אחזור אליכם שזה יעבוד. זה לא עובד לי, בואו ניכנס לצ'יטים שניים הנה צ'יטים עובדים תמיד. נעלה טיפה בגביעים, אולי ל8,000, אולי ל7,000, ובואו נעשה כבר משחק. טכניקה, יש לה הרבה הגנה פה, לא מלא הגנה, כבר נשאר. זו טכניקה שלנו. באמת יש לי 7,000 שקל, כבר נראה את זה שלה, אין לו הרבה הגנה, אבל יש לה דברים טובים שיכולים לעצור את התקפה שלי. אז לא נגדו. כמובן שהוא טוב מאוד. ראיתי. בואו נפרוש שיהיה עולם קטן. בואו נלחם פה. הנה עכשיו הורדתי לו רק 2 כוכבים, שאחד פה, אחד פה, או שלא אין פה, יש אחד פה, אחד בטכני וניתח עוד שנייה כמו נתפה יותר. טוב, אז ניצחנו את החברים. ניצחנו את הסרטון שלנו 4 דקות. אני עוד לא... אני אגיע ל8,000 נראה לי. שמתי אותו את הסרטונים, אבל זה לא נורא. טכניקות מאוד מגניבות, תכנסו לערוץ אם אתם לא מבינים את הטכניקות. ואני מלמד כבר שם, תכנסו לערוץ. והסרטון קורה משהו עם הטכניקות שלי שחבר שלי לימד אותי. ואני מצליח בקפירות שלי. נעים לי אם תלחצו על הסאבסקרייב ועל הפעמון הקטן שמופיע ועל להירשם כמנוי ותלחצו על הלייק כדי שאני אעלה עוד סרטונים
נותן לי מוטיבציה לעלות עוד מלא סרטונים, וכל יום אני מעלה סרטון 2, לא יודע. בקיצור, אני מעלה מלא סרטונים. התחלתי את הערוץ לפני כמה זמן, לפני טיפה, ועכשיו תסתכלו לאן הגעתי. אם תעזרו לי מאוד, אז אני אעשה לכם סרטונים על מה שאתם רוצים, תכתבו בתגובות, ואז על מה שאתם תכתבו אני אעשה. גם אם לא יהיה לי את המשחק, אני אוריד ויעשה. אתם תגידו לי איך קוראים לו, ואז אני אלמד איך משחקים, ואז אני אעשה לכם. אז עכשיו בואו נעשה את הטכניקה 1000 פעם. תהיה עולם קטן. ועכשיו חברים, תתכוננו לרגע הגדול, אולי עכשיו שיהיה לי עולם קטן. אולי גם עכשיו אני עולה ל-9,000, לא, 700, 900, לא, 7,900. נעלה ל-8,000 ואני אסיים כאן את הסרטון. עוד מעט שנעלה ל-8,000, עוד כמה גזעים. סוף סוף. בדיוק באתי להגיד לכם שאין עולם קטן, ובדיוק בעולם הקטן. תסתכלו, הג'יינט והבלון כאן. אתם כן תראו שתי מדורות, והנה כל ההתקפה שלי שעשיתי. פה עשיתי התקפה מאוד מגניבה. וזהו חברים, אז ניצחתי. אתם מבינים? ככה משחקים. עוד כמה משחקים אני עולה. טוב חברים, אני אעשה עכשיו בקלות, יש לו בהגנה, אני משחק נגדו. זה עולם ענק, תוך לשחק מולו. ואני אשחק. ניצחתי חברי. אני רק עושה את הטכניקה שנייה, זה יהיה עולם קטן. וחברים, אני מזכיר לכם, תלחצו על להירשם כמנוי, תלחצו על הפעמון כדי שזה יתריע לכם התראות, כדי שאני אעלה מלא סרטונים. תלחצו על הלייק כדי שזה ייתן לי מוטיבציה לעלות עוד מלא סרטונים, ואז לכם יהיה כיף. ותגידו לי איזה סרטונים אתם רוצים, אני אעלה כבר. טוב, אז יאללה ביי.